אוקיי, אמרנו לכם שהמכבייה נפתחת השבוע, אז היא נפתחת, המשחקים ייפתחו ביום שלישי, אבל הטקס ביום חמישי. יותר מהר, יותר גבוה, יותר יפה, יותר חזק. נעמי שמר, המנוחה, כתבה את ההמנון הזה של המכבייה אי שם בשנות ה-80. אחר כך גם נוצר שיר מכבייה שיחודש השנה, אבל אני אוהב את זה. זה ילדות, זה אצטדיון רמת גן, זה טקסי הפתיחה המרהיבים, וזה מפעם. אז על רקע המוזיקה הנוסטלגית הזאת, אנחנו רוצים להציץ לאחד מהענפים במכבייה הזאת, והדוקטור אילנה כץ היא מאמנת ראשית ומנהלת מקצועית של אגודת מכבי דן באקרובטיקה. שלום, דוקטור כץ. ערב טוב. ערב מצוין. מה זו אקרובטיקה? מה זה שונה מהתאמנות מכשירים, מדברים מהסוג הזה? אקרובטיקה זה אחד מהענפים של איגוד ההתאמנות הבינלאומי, והוא לגמרי שונה מהתאמנות אמנותית, מהתאמנות מכשירים, מטרמפולינה. זה מתבצע בצוותים, מה שאתם קוראים פירמידות, בצוותים, בזוגות, בשלישיות, ברביעיות, כולל, אמנם הוא מתרחש על משטח הקרקע, מקובל של התאמנות מכשירים, אבל הוא ענף לגמרי שונה. עכשיו, מה החשיבות או מה המקום והנפח שיתפוס הענף הזה במכבייה הנוכחית? הענף הזה מתחיל, זו פעם הראשונה שהוא השתתף במכבייה, ואנחנו מקווים שימשיך גם הלאה, כי הענף הוא עכשיו בתאוצה מאוד מאוד גדולה בארץ. יש מעל 15 אגודות שמפעילות אקרובטיקה, ועכשיו זה רק בתחילת דרכו במכבייה, פעם ראשונה, אז נאחל לענף הצלחה רבה. עכשיו, איך זה מתכתב עם התוכניות של הוועד האולימפי לאולימפיאדת טוקיו למשל? הוועד האולימפי הבינלאומי, הוועד האולימפית, הכריז על הענף כענף שייכנס לאולימפיאדה, וכבר ב-2019 הוא ייכנס לאולימפיאדת הנוער. אז אנחנו מאוד מאוד מקווים שזה באמת מה שיקרה. ומה הפוטנציאל הישראלי? כשאת מסתכלת בהשוואה לענפים אחרים, עד כמה יש לנו כאן אנשים איכותיים שיכולים, כאשר העניין הזה ייכנס ויהיה ספורט אולימפי ללא יוצא מן הכלל, להביא מדליה באירוע הזה? בנושא הזה יש לי בשורות טובות. האקרובטיקה של ישראל בתחרויות הבינלאומיות, אליפות אירופה ואליפות העולם, כבר נמצאת בצמרת העולמית. יש לנו מדליות באליפות אירופה, הישגים מאוד גבוהים באליפויות עולם. הענף בארץ הוא מאוד מאוד התפתח. אני הייתי רוצה לאמר שאחרי ההתעמלות אמנותית זה יהיה ענף הכובש הבא של ישראל. יפה, ומי שירצה לצפות במסגרת המכבייה, לאן להגיע ומתי מבחינת התחרויות? בהדר יוסף, במרכז האולימפי בהדר יוסף, ביום שישי, בשבעה ביולי, ישנם התחרויות של הפס קרקע, של האקרובטיקה, של הטרמפולינה, ובמהלך השבוע שאחרי, התאמנות מכשירים בנות, התאמנות מכשירים בנים, התאמנות אומנותית, מוקדמות וגמרים בכל ענף. יפה, דוקטור אילנה כץ, מאמנת ראשית ומנהלת מקצועית של אגודת מכבי דן. יפה, ומכבי דן כן. יופיע בכל האירועים האלה, יופיע בכל האירועים האלה בהפגנת יכולות אקרובטיות. נפלא, נפלא. טוב, נקווה לטוב, עוד רגע, צלמת. רגע, בצורה אחת אני לא יכולה לא להגיד אותה. ודאי. ב-2019 ישראל קיבלה את הזכות לארח את המשחקים, את אליפות אירופה, פה בישראל בחולון. ברכות לאגודה בחולון ולעיר חולון שמרימה כזה פרויקט של אליפות אירופה. כן, והאולם הזה שאירח כבר כמה גרנד פרי בהתאמנות אומנותית, עכשיו ייכנס לתחום האקרובטיקה, כלומר מתקן יש ויש איפה לעשות את זה. מתקן יש, נכונות יש, ראש עיר של חולון שכולם מקנים בו, והספורטאים שמקנים בספורטאים של חולון. טוב, נפלא, אז אני מודה לך, תודה רבה. בבקשה, שיהיה לנו בהצלחה.